אגב חברים, מי שלא יודע, יש עונה חדשה בטוקה. תראו, אני פתאום נכנס כאילו לאפימוד, אפימוד זו אפליקציה שבעצם מביאים לך כל מיני דברים, ואני רואה, כאילו בחינם, זה מה שטוקה עם כל העולם, ואני רואה את זה אושכרה, ועכשיו אני כאילו באמצע להוריד, ואני אראה לכם, לא חפץ פה, מה זה כאלה? אשכרה אני כל כך מתרגשת כאילו סליחה שנהנתם מהסרטון, אם נהנתם אז תגידו לי ותנו לייק לסרטון כי אני באמת משקיעה בכל הדברים ובסרטונים וכאילו בסרטון הזה פחות השקעתי בגלל שראיתי לכם שיש עונה חדשה אז נראה לי שיש גם בית חדש אז אנחנו כבר נראה ביוש בינתיים אולי גם עם רומן נסתרת בתוך כאילו פשוט בוא נסתום את הפה ונגיד ביי ואני אעדכן אתכם שכאילו העונה החדשה תראה לי אומייגאד יש ביי